ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אני שמחה ונרגשת להיות כאן איתכם ואיתכן לשיחה על נושא מאוד מאוד חשוב ומאוד מעניין. אה, אני אשמח להציג את עצמי בכמה מילים כדי שתבינו מי אני ומה אני עושה. אז כמו שכתוב במצגת, שמי דוקטור טני ארוש, יש לי דוקטורט במדעי הרפואה, אני אימונולוגית בהכשרתי, ויש לי קליניקה שעוסקת ברפואה פונקציונלית, אינטגרטיבית ושיקום עור, ואיפשהו במהלך ההרצאה אתם תבינו איך בעצם מייצרים קשר בין רפואה לבין תחום הדרמטולוגיה, רפואת העור. אני מבטיחה לכם שיהיה מעניין מאוד מאוד הערב. Okay. Here. Okay, סליחה. Nope. Where did it go? שנייה, אני צריך, oh, here it is. Review and partial. Okay, great. Um, אני דוקטור ישראל יפה, אני רופא כללי, לא אנדוקרינולוג, לא גינקולוג, לא גסטרו, אני רופא כללי 36 שנים, אני פה בארץ 26 שנים, 22,000 פציינטים בלי עין הרע, ואני עובד עם אנשים שרוצים עזרה בדרך טבעי אבל רפואי, שנופל בין הכיסאות ויודע שיש להם בעיות בתריס, בהורמונים נשי, גברי, אדרינל, מערכת עיכול, ונותן להם אוכל, תוספי מזון והורמונים זהים ביולוגי. אז זה מה שאני עושה, אני יושב ברמת גן רוב הזמן וגם בית שמש, והרבה פעמים על זום, ואני מאוד מאוד שמחה שדוקטור טני עובד ביחד איתנו לדבר על עניין מאוד מאוד חשוב. אז דוקטור טני. אז אנחנו הולכים לדבר הערב על מונח מאוד מאוד משמעותי וחשוב ברפואה שנקרא התסמונת המטבולית. זה מונח רפואי שתופס נפח מאוד מאוד גדול בשנים האחרונות בשיח הרפואי, בכל התחומים שקשורים לרפואה, גם אנדוקרינולוגיה, גם גסטרואנטרולוגיה, רפואה פנימית, רפואת עור, בעצם איזשהו ככה מונח רפואי שיש לו משמעויות רבות, שהגורם העיקרי למונח הזה, תכף אנחנו נרחיב על זה דיבור, אבל זאת התזונה שלנו, התזונה המערבית, המזון האולטרה מעובד שאנחנו צורכים היום, ואנחנו מבינים בשנים האחרונות שיש לזה השפעה מאוד מאוד משמעותית על הגוף שלנו, גם ברמה התאית וגם ברמה הכללית. אז אם אנחנו נגדיר את זה רגע מבחינה רפואית מדויקת, זה מצב פרו-דלקתי שקשור לחילוף החומרים, למטאבוליזם של גלוקוז. גלוקוז זה בעצם סוכר, מה שאנחנו קוראים לו בשפה היומיומית הסוכר, לא הסוכר הלבן הזה שאנחנו מכירים, אלא בעצם הסוכר שבו התאים של הגוף שלנו משתמשים. התסמונת הזאת מאופיינת בהצטברות של מספר הפרעות בריאותיות שונות, שמעלות את הסיכון לנו לפתח מחלות שונות, כמו מחלות לב וכלי דם, כל המחלות שבעצם קשורות לכלי דם קטנים וכלי דם גדולים, טרשת עורקים, אי ספיקת כליות, שבץ מוחית, אינגולת לאינסולין, סוכרת סוג 2, וכל הסיבוכים שנגזרים בעצם מורכבות הרפואית הזאת. דוקטור יפה, הבמה שלך, להמשיך. אני רוצה לדבר קצת על ג'נטיקה. אני חושב, יש לנו מחלקה ברפואה בשם אפיג'נטיקס. זה אומר שאנחנו יכולים לברר מה הג'נטיקה של בן אדם. יש כל מיני שירות שאפשר לדעת את התוכנית של הג'נטיקה שלהם. ואם כתוב יש את הגן לאיזה מחלה, ברור לא צריך ליש את המחלה, רק לדעת לא לתת לו מכות. האריה יושן,
ויכול להמשיך את השינה אם לא נותן מכות. אז אם יש ג'נטיקה לבעיות עם מטאבוליזם, אז אפשר לא ללכת על הכיוון שאנחנו מדברים, ולא לתת יותר מדי סוכר או פחמימות או לחץ נפשי או חוסר שינה שאנחנו מדברים, כי זה דברים שנותן מכות לאריה והוא מתבטא. אז רק שיש ג'נטיקה לזה, זה לא אומר שצריך ליש את זה. אני אסכם ואני אגיד, רגע לפני שאנחנו נעבור, לגבי העניין של גנטיקה ואפי-גנטיקה, נעשה קצת סדר אולי לצופים ולצופות שלנו. יש לנו בעצם את ה-DNA, ה-DNA זה בעצם הרצף של כל הגנום האנושי שלנו, שיש בו גנים, הגנים האלה יכולים לבטא מחלות מסוימות, ויש לנו בעצם מערכת כימית שנמצאת מעל ה-DNA, שנקראת אפי-גנטיקה, שהיא בעצם אחראית להחליט האם גן מסוים יבוא לידי ביטוי או לא יבוא לידי ביטוי. האם אנחנו נהיה חולים או נהיה בריאים. והרבה פעמים אני שומעת אנשים שמגיעים לקליניקה ואומרים לי, אבא שלי חולה סכרת, אמא שלי חולת סכרת, אני בוודאות אחלה בסוכרת. אז אני רוצה לנפץ את המיתוס הזה, זה לא נכון בכלל. אורח החיים שלנו, כמו שדוקטור יפה אמר קודם, הוא זה בעצם ידליק או יכבה את הביטוי של הגן הזה, האם הוא יחליט אם אנחנו נחלה או לא נחלה במחלה. זאת אומרת שיש לנו יכולת, על ידי ניהול אורח החיים שלנו, להחליט איך החיים שלנו ייראו, האם נהיה בריאים או חולים. ומכאן נמשיך. מצוין. אז בשביל להסביר קצת, ככה למי שלא מכיר ולא מבין את הסיסטם שלנו, דיברתי מקודם על גלוקוז, בואו נבין מה זה בעצם אותו גלוקוז ואיך הוא עובד, ולמה אנחנו הופכים להיות חולים, או איך מפתחים את התסמונת המטבולית. אז כמעט בכל מזון שאנחנו צורכים, המזון שהוא פחמימני, אוקיי? זה יכול להיות גם ירקות, גם פירות, כמובן שלחם ופסטות, וכל מה שהוא לא שומן נקי או חלבון נקי, יש לנו בעצם סוכר. אותו סוכר, הגלוקוז, הוא בעצם האנרגיה של התאים של הגוף שלנו. כל תא בגוף חייב גלוקוז כדי לפעול, כדי לעבוד, כדי לייצר אנרגיה. עכשיו, יש פה טריקיות קצת, כי גלוקוז לא יכול להיכנס לתאים לבד, לפחות לא לרוב תאי הגוף, פרט למוח. והוא צריך שמישהו יפתח לו את הדלת. ומי שפותח לו את הדלת ומאפשר לו להיכנס לתוך התאים, זה הורמון שנקרא אינסולין. האינסולין מופרש מהלבלב, מתאי בטא בלבלב. יש לנו שני סוגים של תאים בלבלב. סוג אחד זה תאי אלפא, סוג אחד זה תאי בטא, זה התאים המרכזיים. כאשר תאי בטא, התפקיד שלהם זה להפריש אינסולין. וכמו שציינתי ואפשר לראות גם בתמונות שיש לכם פה במצגת, התפקיד של האינסולין זה להיקשר לרצפטור, לאותו קולטן על גבי התא, ולאפשר לגלוקוז להיכנס לתוך התא. עד כאן במצב תקין זה בסדר, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים שגלוקוז ייכנס לתאים, אבל מה קורה במצב שיש לנו עודף גלוקוז בזרם הדם? אז מתחילות הבעיות. או מה קורה כאשר התאים שלנו לא מגיבים לאינסולין שמופרש, והוא לא מצליח לפתוח את אותה דלת. אז הגלוקוז נשאר בזרם הדם, וגם הרמה שלו גבוהה. והמשוואה פה היא פשוטה, וחשוב לי שתבינו את זה, וזה מה שנקרא המפתח המרכזי שתיקחו מההרצאה. לא משנה מה הבעיה, בשורה התחתונה, אם גלוקוז נשאר גבוה בזרם הדם, מתחילות הבעיות הרפואיות, מתחילות הבעיות הבריאותיות, אוקיי? ומכאן אנחנו ניקח את ההרצאה שלנו קדימה, ונייצר הבנה של איך בעצם מתפתחת התסמונת המטבולית, ואיך היא מדרדרת. או אני אוהבת להגיד איך אנחנו הופכים ברגע מאנשים בריאים לאנשים חולים. אז אפשר להעביר את השקופית. אז התסמונת המטבולית בעצם הופכת מהפרעה מטבולית לתסמונת מטבולית, כאשר מתקיימים 3 מתוך 5 פרמטרים שאתם רואים פה במצגת. היקף מותניים, כאשר היקף המותניים גדול מ-101.6 סנטימטרים בגברים ו-88.9 אצל נשים,
זה בעצם, אוהבים לקרוא לזה בשפה הרפואית מבנה של תפוח, יש ממש לגוף מבנה של תפוח, כאשר רמות הטריגליצרידים בדם נמדדים ביותר מ-150 מיליגרם לדציליטר, כאשר הכולסטרול מסוג HDL, שזה דווקא הכולסטרול הטוב שלנו, זה שאחראי לפינוי הכולסטרול הרע מזרם הדם, הוא פחות מ-40 מיליגרם לדציליטר אצל גברים, או פחות מ-50 מיליגרם לדציליטר אצל נשים. מזמינה אתכן ללכת ולבדוק את כל המדדים האלה בבדיקות הדם שלכם. כאשר עלייה ברמת הגלוקוז בצום היא מעל 100 מיליגרם דציליטר או יותר, אני מדגישה שהטווח התקין של גלוקוז בצום, שלאחר צום של לילה זה בין 70 ל-100, וכאשר לחץ הדם נמדד באופן עקבי כגבוה, 130 על 85 ומעלה. אם בעצם 3 מתוך 5 הפרמטרים האלה מתקיימים, אנחנו עוברים ממצב של הפרעה מטאבולית לתסמונת מטאבולית, שזה מוגדר כבעיה רפואית. איך אנחנו בעצם מאפיינים תחלואה? זאת אומרת, מה השלבים שבעצם אנחנו עוברים ממצב שהוא תקין למצב שהוא של חולי? אז כמו שאמרתי, במצב תקין, רמות הסוכר, הגלוקוז בצום הם בין 70 ל-100 מיליגרם לדציליטר. זאת בדיקת דם פשוטה שאנחנו בדרך כלל מקבלים בכל הפניה מרופא רופאת המשפחה שלנו, ואפשר לבקש לעשות אותה. השלב הבא זה שלב שנקרא תנגודת לאינסולין. זה שלב שבו אותו הורמון, שהוא בעצם זה שפותח את הדלת לגלוקוז, לא מצליח לגרום לתא להגיב. זאת אומרת, התאים של הגוף שלנו מתנגדים לאינסולין, הם לא מגיבים, הם לא רגישים אליו. ולכן סוכר בעצם יהיה בזרם הדם יחסית גבוה, וגם רמות האינסולין יהיו גבוהות, כי הלבלב כל הזמן יפריש כמות גבוהה יותר כדי לאפשר כניסה של הגלוקוז לתוך התא. אז תנגודת לאינסולין מוגדרת כמצב שאינסולין בצום גבוה מהנורמה, מעל 29 יחידות. גם את הבדיקה הזאת אפשר לבקש מרופא רופאת המשפחה שלכם, לא צריך אנדוקרינולוג. ובדיקת ההמוגלובין המסוקרר A1C היא עדיין תקינה, בין 4 ל-5.7%. השלב הבא, אחרי תנגודת לאינסולין, זה מצב שנקרא טרום סוכרת, כאשר רמות הגלוקוז בצום הם בין 100 ל-126 מיליגרם לדציליטר, וכבר ההמוגלובין המסוקרר מתחיל להתנהג אחרת, בין 5.7 ל-6.5%. השלב הזה הוא השלבים של תנגודת לאינסולין וטרום סוכרת זה שלבים רוורסביליים, זאת אומרת, יש לנו יכולת להשפיע עליהם בטווח המיידי על ידי שינוי אורח החיים והתזונה שלנו, ולתקן אותם חזרה למצב תקין, ללא מעורבות של תרופות. אני מדגישה, וזה חשוב שתדעו את זה, ללא מעורבות של תרופות עדיין. כאשר לא מטפלים במצב הזה, והמצב הזה מידרדר, והרבה פעמים תנגודת לאינסולין זה מצב שקיים כבר בגילאים מוקדמים, גילאי ה-35-36, אצל אנשים צעירים ולא שמנים, אוקיי? המצב מתפתח לטרום סוכרת, ובהפרש של 5 עד 10 שנים אנחנו כבר נראה ממש מחלה. סוכרת סוג 2, כאשר הגלוקוז בצום גבוה מ-126 מיליגרם לדציליטר, וערכי ההמוגלובין המסוקרר מעל 6.5%. כאן אנחנו כבר מדברים על מצב שמבחינה קלינית הוא נחשב מחלה קיימת. זה מצב שלרוב הרפואה המערבית תיתן התערבות תרופתית על ידי כל מיני כדורים, הזרקות של אינסולין. היום נכנסו לשוק אוזמפיק וסקסנדה, כל הזריקות למיניהם שהמטרה שלהם היא להוריד את רמות הסוכר בדם. אבל ככה נראית התחלואה, ושוב אני חוזרת ואומרת שכל הגרף הזה לא קשור בכלל לעניין של גנטיקה, הוא קשור אך ורק לתזונה וניהול אורח חיים, וחשוב שתבינו את זה. אפשר לעבור הלאה. רציתי להוסיף לזה, אני חושב את זה כמו אימא שצועק על הילדים כל הזמן, אז הילד יודע לא להקשיב כל כך. אז אם אמא באמת רוצה שהילד מקשיב, היא צריך לפוצץ, לצעוק כמו הוא לא רגיל. אז בזמן שכל תא מקבל יותר מדי סוכר, אז יהיה
insulin resistance. מיותר מדי סוכר כל הזמן, לא יכול להביא את זה בתוך התא. רק אנחנו חייבים להעלות את המינון כל כך גבוה, שמתחיל כל המחלות. אז זה דרך פשוט להבין מה אנחנו עושים. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על צד רפואי, על מעשים. והתסמונת שחלות פוליציסטיות, זה יכול לתת לנו אינפורמציה הורמונלי, מה כל הסוכר עושה לכל הדברים, כולל אסטרוגן, בלוטות התריס ובלוטות אדרינל. אז פציינטים שלי מבין את זה, ואני רוצה לעבור על זה, שאנחנו צריכים סוכר באיזון. ואם הסוכר באיזון, אז לא יותר מדי סוכר בזרימת הדם בתוך התאים, האינסולין עובד בסדר. אבל בזמן שאנחנו מקבלים קפיצה של סוכר בבת אחת, התאים לא יכול להשתמש עם זה כל כך, אז יש יתר, ומה אנחנו עושים ביתר? לשים את זה בתאים של שומן. בזמן שהסוכר עולה גבוה, יהיה יותר מדי אינסולין, כי הוא חושב זה המשיך לעלות, ואנחנו לא אוכלים מדי, אז יש אינסולין מדי, ואינסולין מדי עצמו, אינסולין זה הורמון שגודל את הגוף. זה למה אנשים שלוקחים אינסולין בזריקות, זה קשה להוריד משקל, כי יש זריקה של דברים שגודל את הגוף. אז אינסולין, אם אפשר לעבוד מאוד מאוד חזק על דיאטה, זה יכול להוריד את הכמות של אינסולין שצריך. אני לא אומר, קודם אני לא אנדוקרינולוג, ואני לא רוצה לומר משהו שזה כנגד הכיוון שלהם, אבל רק לחשוב, אם בן אדם שומר על דיאטה, והסוכר מתחיל לרדת, והם לוקחים אינסולין, במקום להוריד את המינון של אינסולין, הרבה דיאטני אומר, לאכול עוד יותר לחם. משהו שעולה את הסוכר, את הצורך שהאינסולין. אבל אני חושב שכולם שיש את הצורך לאינסולין, צריך לעבוד עם הרופא, עם הדיאטני, להוריד את הכמות של אינסולין שבן אדם צריך להיות באיזון עם הדיאטה. יש documentary, it's called Raw for 30 Days. Dr. Gabriel Cousins, who made Aliyah וגר פה בארץ, היה מאריזונה, לקח קבוצה של אנשים, רוב היה סוכרת סוג ב' 2, והיה כמה שהיה סוג 1 עם אינסולין, והם אוכלים רק raw food 30 יום, עם הרופא הסתכל כל יום ובודק את הסוכר וכל מיני דברים ונותן שינויים שצריך, ובסוף 30 יום, אנשים שלוקחים כדורים של סוכרת, כדורים יכול להוריד את זה לגמרי, ואנשים שלוקחים אינסולין היה להוריד את הכמות של אינסולין למינימום. It was נפלא, ובזמן שרואים שזה יכול לבוא, זה נותן מוטיבציה לכל בן אדם שיש בעיה בסוכרת, אם צריך כדור, אם צריך אינסולין, או רק בגבול, והרופא מחכה לתת כדורים, כולנו יכולים לעשות את זה ברצון שלנו עם השינויים שאפשר לעשות, להוריד את הסוכר מהדיאטה, מהספורט וכולי. אז בתסמונת שחלות פוליציסטיות, מה זה? הסוכר עולה, יש יותר מדי אינסולין, אינסולין עולה משקל, במשקל תאים של שומן זה מלא עם אסטרוגן. אסטרוגן אנחנו לומדים, זה לא מתאים, טוב לבריאות יותר מדי. זה טוב, אבל לא יותר מדי. אז אינסולין מדי, אחרי שעה-שעתיים מוריד את הסוכר תחת הקו תחתון, ויש לנו
חוסר סוכר במוח, ואנחנו קשה לי יש סבלנות, לי יש מצב רוח טוב, לי יש ריכוז טוב, אז אנחנו צריכים להעלות את הסוכר, כי זה יורד, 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 ואם זה יורד יותר מדי, המוח שצריך סוכר יותר מכל מקום, נותן שמתעלף מזה. אז הבלוטות אדרינל צריך להעלות את הסוכר לפני אנחנו נופל לגמרי, וזה מחליש אותו, ובזמן שהוא עולה את הסוכר, הוא לא יכול לתת בן אדם אנרגיה, הורמונים, מערכת החיסון, התפקוד ראשון שלו, אז אנחנו נותן הרבה לחץ כל פעם על אדרינל שאנחנו עולים ויורדים את הסוכר. אז אבל אין מה לעשות, הוא עולה את הסוכר אבל לא נותן מספיק להרגיש טוב, אז אנחנו צריכים לאכול או לשתות משהו שקופץ את הסוכר עוד פעם, וזה יכול לפיקים 5 פעמים ביום בממוצע של כמעט כל בן אדם, בין קפה ופחמימות או מתוק, כולל בריא, פרי דבש תמר, אז אנחנו חי בפיקים, והדברים האלה לקח מחיר גדול, ובזמן שיש אינסולין מדי, זה עולה משקל, וזה עולה הורמון גברי, טסטסטרון, דיהידרוטסטסטרון, וזה נותן כל הסימנים שדוקטור טני הסביר שהיא מטפלת, שעוזר ויש הרבה הצלחה עם האור והאקני וכולי, אבל טסטסטרון מדי גורם בעיות בעור, בשיער, במצב רוח, אגרסיביות לאישה, והורמון גברי משפיע לא טוב על הזקיקים, שצריך לגדל, לפוצץ ולתת ביות, שיהיה הריון, ונותן את החלק של השחלות, נותן לנו פרוג'סטרון, שעובד כנגד האסטרוג'ן, מנטרל את התופעות לוואי של אסטרוג'ן, שנותן לנו יותר מדי בעיות עם אסטרוג'ן דומיננטי, זה אומר שיש לנו עלייה במשקל, בעיות בתריס, בעיה בשד, בעיות במצב רוח, עצבים וכולי. אז אנשים לא יודעים את זה ולוקחים כדור להוריד את החרדות, הם לא יודעים שאפשר לטפל עם בלוטות התריס, לטפל מסביב מכל ההורמונים שזה קשור, ואדרינל, אם אנחנו לא נותנים לחץ על סוכר עלייה וירידה, הוא יכול לתת אנרגיה אמיתית, במקום קפה ופחמימות, אנרגי בר או תמר בין ארוחות, או אחרי ארוחות, שהאוכל לא בעיכול טוב, אז אנחנו בירידה באנרגיה, אז צריך לעלות, וכל יום אני אומר לנשים שבאים אליי עם שחלות פוליסיסטיות, אני אומר, it's not your fault, זה הדרך, הולך לגן עם לחמניה ושוקו, ויש עוגיות ויש סנדוויצ'ים ויש פסטה ויש בגלה ויש כל יום יש יום הולדת ברוך השם בגן, אז יש יום הולדת עם כל הממתקים וכל הדברים, אז זה מאוד קשה להיות באיזון בסוכר, וילדים עם עלייה וירידה אין להם פוקוס, אז הטיפול, אני אומר לפציינטים, בטיפול זה ריטלין, ובזמן שיותר מבוגר, הטיפול עם אותו עלייה וירידה, זה בגדים יותר גדול, מהצורך, כי אנחנו גודל את הגוף. אז אנחנו רוצים לשמור את הסוכר להיות באיזון, וזה הדיאטה שאנחנו מדברים כל זמן, 50, 30, 20, זה המטרה. המטרה זה לשמור שהסוכר יהיה באיזון ולא כמו רקפת הרים. אז אם כן, לא יהיה אסטרוג'ן מדי, שגורם מחזור עם הרבה דימום, או הרגשה יום, יומיים, שבוע, שבועיים לפני מחזור מרגיש טוב, או בגיל מעבר כבר עולה משקל ומצב רוח לא טוב, וזה פוגע על בלוטות התריס. אסטרוג'ן מדי לא נותן רשות לתריס לעבוד, ובלוטות אדרינל כל הזמן הוא בלחץ עם סוכר שיורד וצריך לעלות ולא יכול לעשות תפקוד, ובזמן שאדרינל זה נמוך זה הביא פיברומיאלגיה וזה נותן חוסר אנרגיה לכל תא בגוף. אז כל זה קשור לשליטה על הסוכר.
אז לפני יש יותר מדי פירות, יותר מדי קפה, יותר מדי פחמימות, תחשוב על כל המחלות או סימפטומים שזה לא נעים, יכול לבוא לבן אדם, ובזמן שאנחנו בהרגל, היה לי פציינט היום שזה 8 כוסות קפה, איש טוב, נורמלי, אבל הוא צריך ריכוז. אז זה הדרך, הוא הולך לישון 1:30 בבוקר. אז נו, מה צריך? לדעת, אנחנו יודעים שאדרנל מרפא עצמו אם בשינה בזמן 10-11, יותר מוקדם יותר טוב, צריך 7 שעות פלוס. אז צריך לחזור את הסוכר באיזון, או יהיה לנו בעיות בכל מקום. אז זה את הפרקטי שאיך אני עובד עם אנשים. כן, הבסיס זה לטפל עם הסוכר, אבל כל הדברים שקרה מזה, זה את השחלות פוליסיסטיות חס ושלום פוגע על הפוריות, אז אין בעיה, תמשיך על אותו כיוון, רק לקח תרופה לפוריה. יש לנו קסם לכל דבר, אבל זה לא מטפל עם השורש של הבעיה. אסטרוג'ן מדי, בלוטות התריס ואדרנל. אני רוצה להגיד משהו, רגע לפני שאנחנו עוברים הלאה, לסכם את הנושא מהצד שלי כאימונולוגית. היום אנחנו יודעים ומדברים על זה המון חוקרים בארצות הברית, שאינסולין is the bad guy. כולם כבר מבינים שהוא הבחור הרע פה בסיפור, בעבר חשבו שזה באמת הפתרון לכל מה שקשור לרמות גלוקוז גבוהות בדם, והיום מבינים שבגלל שאינסולין זה הורמון בנייה וגדילה, הוא בעצם דוחף את כל העודפים של הסוכר לתאי השומן. עכשיו, תאי השומן יש להם יכולת, בעצם כאשר יש לנו עודף של תאי שומן, הם מפרישים חומרים דלקתיים שנקראים ציטוקינים ואינטרלוקינים, שמעוררים את מערכת החיסון וגורמים למצב שהוא דלקתי. והמערכות בגוף מתקשרות אחת עם השנייה. בסוף החומר הזה שמופרש, החומרים הכימיים האלה שמופרשים מהתאי שומן, הם משבשים הורמונליים, הם משבשים את הפעילות של השחלות, הם משבשים את הפעילות של בלוטת התריס, הם משבשים את הפעילות של בלוטת האדרנל, גם של ההיפותלמוס וההיפופיזה במוח. צריך להבין שבסוף הגוף שלנו עובד כסיסטם שלם, ולא כמו הרפואה המערבית בכך רואה אותו כמערכות נפרדות, כי אם יש בעיה אחת הולכים לאנדוקרינולוג, ואז בעיה במדד אחר והולכים לנוירולוג. בסוף כל הבעיות האלה מתקשרות לדבר אחד שממנו התחלנו בכלל את ההרצאה, שזה העניין של התזונה, העניין של הסוכר, העניין של אורח חיים שאנחנו מנהלים, שהוא רווי בסטרס, רווי במזון מעובד, שזה בעצם מה שמשפיע ומשבש לנו את הגוף בצורה כזאת. ותכף אתן בשקופית הבאה תבינו איך זה בא לידי ביטוי בצורה הכי מהירה, איך אפשר לזהות את הבעיות האלה כמה שיותר מהר. אני מסכים. אז אחד בעצם מהתחומים שאני עוסקת בהם, וזה התחום מומחיות שלי, זה הנושא של שיקום עור. ואני בעצם מחברת את כל הנושא של רפואה מערבית, רפואה משלימה, רפואה פונקציונלית, יחד עם עולם הדרמטולוגיה, מהסיבה הפשוטה, העור זה המראה לכל מה שקורה לנו בגוף. אנחנו אוכלים טוב, אנחנו נראים טוב. אנחנו מאוזנים הורמונלית, העור נראה טוב. כאשר לא טוב לנו, כאשר קורה משהו בגוף, למשל, יש איזושהי אלרגיה. הגוף נחשף לאלרגן מסוים, ולכן אנחנו רואים פריחה, קודם כל, ממש אפשר לראות את זה בטווח של דקות עד שעה, שעתיים, מיד העור מגיב ואנחנו רואים פריחה. העור הוא המראה הכי טובה למה שקורה לנו בגוף. אז התסמונת המטאבולית משפיעה בכל כך הרבה בעיות עור, החל מסבוריה ואקזמה, כל הקסקסים שיכולים לבוא לידי ביטוי בקרקפת, מצח, קו לסת, מסביב לאף, בלחיים, אטופיק דרמטיטיס למי שסובל גם בגילאים המאוחרים, התפרצויות שהן מאוד מאוד קשות ובלתי נשלטות, במיוחד אם מערבים סטרואידים בשימוש אגרסיבי ויומיומי.
אחד הדברים הכי מדהימים שאפשר לזהות את התסמונת המטאבולית מאוד מאוד מהר על גבי העור זה הקנטוזיס ניגרנקס, שזה הכתמים הכהים האלה שמופיעים בכל מיני אזורים שיש בהם כל הכפלים, אזורי הצוואר, עורף, באזור של המרפקים, ברכיים, מפסעות, כתמים כהים שנוצרים מעודף ייצור של קרטין, וזה מדד מאוד מאוד טוב שאפשר לזהות את התסמונת המטאבולית גם בקרב אנשים שסובלים מעודף משקל. עור של תסמונת מטאבולית יהיה יבש, הוא יהיה מקומט, הוא יראה מאוד בוגר ביחס לגיל האמיתי של הבן אדם. בטח ובטח אם הבן אדם הוא גם מעשן, שהרבה פעמים זה קומבינציה, מה שנקרא פצצה. אנשים גם לא אוכלים טוב וגם מעשנים, ואז העור נראה מאוד מאוד זקן ובוגר. אקנה וולגריס, הרבה פעמים במצבים של תסמונת מטאבולית ותסמונת השחלות הפוליציסטיות, שכמו שדיברנו קודם הולכות אחת עם השנייה, אפשר לראות מצבים מאוד חמורים של אקנה שמופיע באזורים קו הלסת, סנטר, לחיים. התמונה שיש פה במצגת זאת מטופלת אמיתית שלי מהקליניקה, מטופלת שעברה טיפול שיקום עור באקנה על רקע תסמונת שחלות פוליציסטיות. עשינו שינוי מאוד משמעותי באורח החיים שלה, בתזונה שלה גם טיפול חיצוני, גם טיפול פנימי, וזיהומים פטרייתיים. הרבה פעמים נשים מגיעות אליי לקליניקה ואומרות לי, אני סובלת מפטרת בנרתיק. פטרת בנרתיק, פטרת בציפורניים, שוב ושוב ושוב, ודלקות בשתן, ואני לא יודעת מה לעשות. אני לוקחת אנטיביוטיקות, אני לוקחת כל מיני נרות וגינליים, וזה לא עוזר. ואני תמיד מתחילה בלשאול אותה, מה את אוכלת? איך התזונה שלך נראית? כי האוכל יש לו משמעות ישירה ומיידית על ההשפעה של זיהומים פטרייתיים, בעיקר אם אני חושדת שאותה מטופלת או מטופל סובלים מתסמונת מטאבולית. אז זה משהו שחשוב לשים לב אליו בהקשר של זיהומים פטרייתיים. זהו, אפשר לעבור הלאה. זה רק להסביר איך אני בודק הרמה של הורמונים. אנחנו יודעים, המון אנשים באים ואומר, כל הסימפטומים שזה 100% בעיה הורמונלי. כל דבר שאמרתי כבר. אז איך אנחנו יכולים לדעת את הפרופיל? כי כולם אומרים אותו מילה, צריך לדעת אם אסטרוגן זה בטוח יותר מדי, אבל זה יותר מדי בשמיים, או זה בצד נמוך, ופרוג'סטרון זה מאוד מאוד נמוך. הטיפול זה אחר, להוריד אסטרוגן או לעלות פרוג'סטרון, זה עושה הבדל גדול. למה עייפים? כי אולי הקורטיזול זה ביותר מדי, או לפעמים זה בשלב ב' שהוא כבר נשרף והוא נמוך מדי. שני בעיות נראה שיש עייפות. אז אנחנו רוצים לברר בדיוק את הרמה של הורמונים. אז אנחנו יודעים את הרמה של הורמונים מבדיקה, אבל בדיקת דם קונבנציונלי יש הורמון פעיל ולא פעיל ביחד, וכולם נראה בסדר, כמעט כולם בסדר, חוץ ממחלות. אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא מרגישים בסדר, אז בלוטות רוק מסוננת ונותן ברוק רק את ההורמון פעיל. אז רופאים שרוצים מספרים אמיתית, כי הטיפול שאני נותן זה מיוחד למצב הורמונלי שלכם, לא הורמון אחד שזה בסדר לכולם. אנחנו רוצים, אם זה גבוה, לתת איזה ויטמינים, עשבים, חומצת אמינו, להוריד את ההורמון שזה גבוה מדי. אם זה נמוך, אנחנו רוצים לקחת הורמונים ביולוגי, תמצית שבא מבטטה מקסיקני, אותו מולקולה כמו גוף מיוצר, אחרי זה עובר פרוצדורה כימית, אבל זה בא עם תעודה שזה אותו מולקולה כמו גוף מיוצר. ואני נותן את זה רק לחזור לאיזון של הורמונים. לא שיהיה כמו גיל 18, כמו גיל שלך, להיות באיזון שהוריד את הסימפטומים שיש לך, אבל אנחנו צריכים מספרים. אז בדיקת רוק ובדיקת סואה במעבדה בארצות הברית של דיאגנוסטיקס,
הם את האוריג'ינלי, הם עושים יותר ממיליון אנשים כל שנה, 25,000 רופאים שולחים פציינטים שם, כי אנחנו מקבלים פרופיל של כל המקומות, את האדרנל בוקר צהריים ערב לפני שינה, הורמונים נשי, דיהידרוטסטסטרון, DHEA, אנדרוסטינדיון, טסטסטרון, את מערכת העיכול, את כל מיני דברים ביחד, שכל דבר אומר לי למה יש כבדות, עייפות אחרי ארוחות, חוסר אנזימים, רגישות לגלוטן, יש בעיות בחיידקים, פרזיטים, קנדידה, וזה מאוד מאוד מדויק, ומזה אני יודע איך לטפל. אז זה לא סתם מעבדה, יש להם כל מיני תעודות, כל מיני פרסים. הייתי שם במשך 26 שנים שאני פה בארץ, הייתי בסיאטל, וושינגטון, ודיברתי עם המנהל רפואי שם, ודיברתי על ניסיון שלי ואת התוצאות שלהם, אז ראיתי את הטכנולוגיה, זה מאוד מאוד מיוחד. אז יש הרבה מעבדות, אבל למדתי מוקדם שלא כל מעבדה נותן לנו תוצאות שזה להבדיל כמו תורה משה מסיני. זה מה שאני לומד משם. אז מישהו בא עם בדיקות ממעבדה אחרת, שלא אומר בדיוק מה הם רואים קליני, אני אומר תעשי את הבדיקות שלנו ואנחנו רואים פעם אחת, וזה הבסיס שאני יודע איך לטפל. אז זה איך אני, אם לא כולם צריכים לעשות את הבדיקות, אבל אם זה מסובך ואנחנו צריכים לראות איך אגרסיבי לטפל, זה עדיף לעשות את זה פעם אחת בחיים. אוקיי. אוקיי, אז כמובן שאנחנו צריכים להציע פתרונות בסופו של דבר, כי יש פה בעיה אמיתית, בעיה שהיום אנחנו כבר מבינים שהסדר גודל של התסמונת המטאבולית זה מספרים אסטרונומיים. סתם לסבר לכם את האוזן, בארצות הברית 90% מהאוכלוסייה סובלים מהתסמונת המטאבולית בדרגות כאלה ואחרות בגלל התזונה שלהם. אז first of all, לפני הכל, אנחנו מתחילים קודם כל בלשנות את התזונה. זה הדבר הראשון, לפני שממהרים לבית המרקחת לרכוש שקית של תרופות והפתעות, אנחנו מתחילים קודם כל בתזונה. מפחיתים כמות של מזון מעובד, סוכרים. כשאני אומרת סוכרים, אני לא מדברת רק על עוגות ועוגיות ופסטות, אלא הבנה אמיתית ומעמיקה של האוכל, להבין קודם כל מה זה אוכל. ודברים שמגיעים בתוך שקיות מרשרשות, זה לא אוכל. דברים שיש להם רשימת רכיבים של 4, 5, 10 מרכיבים, זה לא אוכל. אוכל, ההגדרה שלו זה כמה שיותר קרוב למצב הטבעי שלו, לאיך שהוא נראה, ומתוך בעצם המזונות האלה אנחנו מייצרים אוכל. נושא שני זה שיפור חילוף החומרים בגוף. בסוף כל תא ותא מכיל מיטוכונדריות, שזה בעצם המפעל האנרגטי שלנו, שמייצר אנרגיה לכל התאים בגוף. ואנחנו צריכים לוודא שאותו מפעל יעבוד כמו שצריך. כי אם המפעל הזה לא עובד כמו שצריך, לא משנה מאיזה סיבה, אם זה חוסר איזון של בלוטת התריס, או חוסר איזון של בלוטת האדרנל, או תסמונת שחלות פוליציסטיות, אנחנו מתחילים לראות בעיות. אנחנו רואים השמנת יתר, אנחנו רואים קושי לרדת במשקל, הרבה פעמים בעיקר נשים מתלוננות על זה אבל אני אוכלת נכון, אבל אני מתאמנת 3 פעמים בשבוע, למה אני לא יורדת במשקל? אז צריך להבין שצריך את המנגנון הקטן הזה שנמצא בתוך התא, צריך להשפיע עליו בצורה מאוד מאוד מדויקת. איך אנחנו עושים את זה? על ידי תזונה נכונה, על ידי פעילות גופנית, וכל הפרמטרים שנמצאים פה מסביב. עוד פרמטר נוסף זה תוספי מזון. בעידן של היום, במיוחד בקרב אנשים שלא אוכלים מספיק טוב, שהתזונה שלהם היא אולטרה מעובדת, יש חוסרים מאוד משמעותיים במינרלים, בוויטמינים, בסיבים תזונתיים, וברגע שיש לנו את החוסרים האלה, הרבה פעולות מאוד מאוד בסיסיות בגוף שלנו לא מצליחות להיעשות כמו שצריך. ואני אתן דוגמה בהקשר של התחום שדוקטור יפה עוסק בו, שזה חוסר איזון של בלוטת התריס, או תת פעילות של בלוטת התריס.
הרבה פעמים בפרופיל של הבדיקות הדם אנחנו נראה שנשים סובלות מאנמיה. אנחנו רואים מדדים מאוד נמוכים של פרטין, של המוגלובין, של ויטמין B12, וזה הולך ביחד, וצריך במקביל לאיזון של הבלוטה ולשינוי תזונתי גם לטפל במדדים האלה ולשפר גם אותם. פעילות גופנית, כמובן שזה לא סוד, המפתח לניהול אורח חיים בריא ולהפחתת סטרס ולהפחתת רמות דלקת, כל הפרמטרים פה מתקשרים אחד עם השני כמובן. פעילות גופנית שהיא מגוונת, זאת אומרת גם פעילות אירובית, גם פעילות אנאירובית, כי אם דיברנו מקודם על שיפור חילוף החומרים בגוף, לפעילות אירובית ולאנאירובית יש השפעה שונה על המיטוכונדריה ועל איך שהמיטוכונדריה עובדת. האם היא שורפת או האם היא לא שורפת. מייצרת אנרגיה או לא מייצרת אנרגיה, בשפה הפשוטה. אז צריך לשלב גם וגם, במיוחד לנשים שנמצאות בגילי 30 ומעלה, לשלב באורח החיים שלהם אימוני כוח, שהם משפרים את הדחיסות והצפיפות של העצם, הם בונים מסת שריר. אני תמיד אומרת את זה בהרצאות שלי, אבל אימוני כוח זאת הפנסיה שלנו לגילאים המאוחרים, כי היום אנחנו מבינים שאטרופיה של השריר ואובדן של מסת שריר עם הגיל חושף אותנו לתחלואה במחלות קשות, חושף אותנו לפציעות, לאוסטאופרוזיס, לשברים, ולכן אני ממליצה בכל גיל, גם בגילאי 60 ו-70 ו-80 למי שמצליחה לשלב אימוני כוח. הפחתת רמות הדלקת, CRP, זה מדד שאפשר לבדוק אותו בבדיקות דם פשוטות אצל רופאת המשפחה שלכם, לוודא שהוא לא עולה על 0.5 מבחינת הערכים שלו. זה המדד הדלקתי שהכי קל לנו לבדוק, והוא נותן תמונה מאוד מאוד טובה, אם וכאשר אנחנו לא נמצאים במצב של מחלה ויראלית כלשהי או מחלה דלקתית כלשהי, ואז באמת המדד הזה הוא גבוה באופן טבעי, אלא במצב סטטי. כאשר אנחנו, למשל, ערכי הסוכר בדם שלנו לא תקינים, אני תמיד מצמידה למטופלות שלי גם בדיקה של מדדי הדלקת האלה, אותו מדד CRP. והמטרה שלנו, גם בחולי סוכרת, גם בטרום סוכרת, גם בתנגודת לאינסולין, תמיד, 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 להוריד אותו כמה שיותר. נושא נוסף שמדובר היום, ויש עליו הייפ מאוד מאוד רציני, זה כל הנושא של המייקרוביום, כל החיידקים הטובים של מערכת העיכול, פרביוטיקות, פרוביוטיקות, פוסט-ביוטיקות. החיידקים שלנו הם רבים מתאי הגוף שלנו, ואנחנו צריכים לטפח אותם ולחיות איתם בצורה הדדית ובשלום, ולא סתם. לתת להם אוכל. אני תמיד אומרת שאם לא תאכילו את חיידקי המעי שלכם, הם יאכלו אתכם. זאת אומרת שאנחנו צריכים להקפיד על תזונה שהיא מעבר לגיוון לנו ולבריאות שלנו, היא גם צריכה לדאוג לבריאות של חיידקי המעי, כי יש להם חלק מאוד חשוב במטאבוליזם של גלוקוז. הם באמת יכולים לשנות את התמונה, וזה מדהים לראות שכאשר מוסיפים לחולי סוכרת סיבים תזונתיים בתוך המזון, גם רמות הסוכר יורדות, גם כל מיני סימפטומים שקשורים למערכת העיכול משתפרים, וגם הם מתחילים לרדת במשקל בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי הם פשוט אוכלים פחות סוכר ויותר סיבים תזונתיים. והנושא האחרון שהכי פחות מדובר והכי קשה לעבוד עליו, זה הנושא של הפחתת סטרס. דוקטור יפה דיבר קודם על הנושא של בלוטת האדרנל. אני לא יודעת כמה מכן או מכם יודעים, אבל בלוטת האדרנל אחראית להפרשה של הורמון הסטרס שנקרא קורטיזול. הורמון שהרמות שלו במהלך היום אמורות להיות יחסית נמוכות, אלא אם אנחנו נחשפים לסטרס. פרט לשעות הבוקר, שבשעות הבוקר ככה יש איזשהו פיק מאוד משמעותי, והוא עולה כדי להכין אותנו לקראת היום. הבעיה שבאורח החיים המודרני, אנחנו כל הזמן חיים בסטרס, במיוחד במדינת ישראל, בטח ובטח בתקופה כזאת. רמות הקורטיזול כל הזמן גבוהות, וכשהקורטיזול גבוה, הוא משדר לכבד סיגנל לשחרר מהכבד את הגלוקוז שיש בו, מהמאגרים שיש בו, מאגרי הגליקוגן, אל זרם הדם. וגם אם לא צרכנו דרך האוכל סוכר, רמות הסוכר עולות בצורה משמעותית בגלל הסטרס. ואותו סטרס משפיע על כל מערכת ומערכת בגוף שלנו. הוא משפיע על בלוטת התריס, הוא משפיע על אברי המין שלנו, הוא משפיע על התפקוד של המוח, הוא משפיע על
שלפוחית השתן, על הלב, על הריאות, על מערכת החיסון. ואכן צריך גם להיות מודעים לזה ולעשות כמה שיותר פעולות כדי להפחית סטרס. אני אתן לכם ככה ממש על קצה המזלג כמה דברים ממש פרקטיים. מיינדפולנס, מדיטציה, חשיפה לקור, אמבטיות קרח, שזה טרנד ממש ככה בשנים האחרונות פה בארץ, מפגשים חברתיים, פעילות גופנית, זה כל הפרמטרים המאוד משמעותיים שיכולים להפחית באופן מיידי את רמות הסטרס. אז קחו את הכלים האלה ותשתמשו בהם כבר מחר בבוקר. קודם כל ברמת המודעות, ואחר כך ברמת היישום. אני רוצה לחזור על... wait, יש? אוקיי, לא היה... פה. אז יש עוד דבר שאני רוצה לומר, שאיך אני מטפל עם כל החוסר איזון הורמונלי שבא מה-metabolic syndrome, זה נותן הורמונים ביולוגי, וזה במשחות שהסתובב למטה ולמעלה יש קצת הורמון שיוצא, וזה מורח על היד או בווגינה או איפה צריך את זה, או יש דבר שני, זה פלט תרפי, שזה הורמונים בכדורים סטרילי, שאני שם את זה מתחת העור בישבן העליון, וזה נותן את הרמה ההורמונים שצריך נשים 3 פעמים בשנה לקבל את ההורמונים מדויק שהם צריכים בכדור הזה, וגברים פעמיים בשנה. ואת האחרון, התמונה האחרון בצד, זה תיירופלקס. בזמן שנשים יש נורמלי בבלוטת התריס, יש לי מכשיר שבודק את המהירות של הרפלקס ביד, לפי הגיל, משקל, גובה, ואם לוקחים כדור לבלוטת התריס, ואומר לי, אם ההורמון ייכנס בתוך התאים, ועובד חזק, אז אני יודע לעלות או לרדת את הכדור, או להוסיף משהו, אז זה עוד כלים וטיפולים שאני נותן לחזור את האיזון הורמונלי במשרד שלנו. עכשיו אני רוצה אוקיי, דוקטור טני תסביר את זה, ואני רוצה שיהיה כמה דקות לשאול שאלות, ויש לנו אולי עוד 10 דקות להכל. אוקיי, אז אני אסביר איך בעצם אני מלווה מטופלים, מטופלות שמגיעים אליי לקליניקה. יש לי תוכנית שנקראת תוכנית 360, שהיא מבוססת רפואה פונקציונלית ואינטגרטיבית. כמו שציינתי קודם, אני אימונולוגית, אני לא רופאה, אני עובדת בשיתוף פעולה עם רופאים, ואני מפנה לרופאים לעשות בדיקות רפואיות, אבל התוכנית שלי היא בעצם תוכנית ליווי ובניית אורח חיים שהוא מדויק ונכון, מה שנקרא רפואה מותאמת אישית. התהליך נעשה על ידי מילוי שאלון רפואי מאוד מאוד מפורט, שכולל קרוב ל-140 שאלות, שבודק פרמטרים שונים בהסתכלות דרך העיניים של הרפואה הפונקציונלית. אני בודקת בעצם 7 פרמטרים מרכזיים שמשפיעים על הגוף ועל התפקודים הבריאותיים. לאחר מכן ממלאים במשך חודש יומן מעקב הרגלים. אני לומדת הכל על המטופלים שלי, מה הם אוכלים, מתי הם אוכלים, באיזה כמויות, מתי הם נכנסים לשירותים, מה אופי הצואה שלהם, כמה הם שותים ומתי, מה המצב רוח שלהם, מדד חשיפה לשמש, מדדי כאב, איך הווסת של המטופלות שלי נראית, איך האוכל מתקשר לתהליכים שונים במהלך החודש, בתוך הסייקל הנשי. בעצם בודקת את כל הפרמטרים האלה, ויחד עם הבדיקות מעבדה והבדיקות הרפואיות שיש להם, והשאלון הרפואי, אני עושה קומבינציה להכל בתוכנות סטטיסטיות מדעיות, ובעצם מתוך זה אני בונה תוכנית מותאמת אישית, שהתוכנית הזאת היא כוללת שינוי אורח חיים, אני ממש בונה להם כמה כמות חלבון הם צריכים לאכול ביום, איזה תוספי מזון הם צריכים, איך התזונה שלהם צריכה להיראות מבחינת הרגלים, מתי נכון לאכול, מתי לא נכון לאכול, באיזה שעות, מה סדרי האכילה. כל מיני פרמטרים שיכולים להשפיע עליהם מבחינה פיזית. ובעצם נכנסים לאיזשהו תהליך של חצי שנה, שבמהלך החצי שנה אני נפגשת איתם אחת לחודש בשיחת זום,
ואנחנו עוברים תהליך מאוד מאוד אימוני כזה, יש גם את הפן הרפואי, את הפן הבריאותי וגם את הפן האימוני, כי ברור שאנשים שרוצים להגיע ליעדים בריאותיים מסוימים חווים איזה שהם חסמים. אז זה ככה ממש על קצה המזלג על תוכנית 360. תודה רבה. עכשיו אנחנו, אם רוצים לשאול שאלות לדוקטור טניה או אנחנו שמחים לענות. אנחנו צריכים לפתוח את השאלות בצ'אט. יש גם שאלות בצ'אט, כן. אז דוקטור טניה, את יכולה להקריא את השאלות? אוקיי, אז עינת שאלה לגבי ליחן פלנוס, שזאת מחלת עור דלקתית כרונית. אני יכולה להגיד שככלל המחלות הדלקתיות הכרוניות, כאשר מנהלים אורח חיים שהוא מאוזן מבחינת תזונה והפחתת רמות סטרס, בעיקר במחלה הזאת אנחנו רואים שיפור מאוד מאוד משמעותי בחומרה של המחלה. הפחתת רמות דלקת CRP, אני חושבת שעניתי על זה, זה בעצם כל הקומבינציה הזאת של תזונה, פעילות גופנית, שינה טובה, תוספי מזון רלוונטיים, כל הקומבינציה שהייתה בשקופית של העיגולים, המלצה של פרוביוטיקה, והאם הפרוביוטיקה של קופת החולים עושה את העבודה. אז אני רוצה להגיד משהו לגבי פרוביוטיקה. כי אני יודעת שהרבה פעמים, כאשר מקבלים אנטיביוטיקה, הרופא באופן אוטומטי מצמיד לזה פרוביוטיקה. אז קודם כל אני אעשה שנייה סדר. יש 3 מונחים שונים. יש פרביוטיקה, שזה בעצם מזונות שאנחנו אוכלים, שהם האוכל של חיידקי המעי, שזה כל הנושא של סיבים תזונתיים, בעיקר. פרוביוטיקה זה החיידקים הטובים שאנחנו יכולים לקחת בקפסולה, שהם חיידקים של מערכת העיכול, ופוסט-ביוטיקה זה בעצם חומרים שחיידקי המעי מייצרים בעצמם, שיש להם השפעות מאוד מאוד טובות על הגוף שלנו. למשל, מזונות מוצסים, הם נחשבים מזונות פוסט-ביוטיים. הם מכילים חומצות שומן קצרות, שהן מאוד מאוד חיוביות וטובות, גם להפחתת רמות הדלקת. אז בהקשר ל-CRP זה גם כן ככה טיפ. עכשיו, לגבי פרוביוטיקה, אני לא חושבת שצריך לקחת פרוביוטיקה, זה לא מתאים לכל בן אדם ובכל מצב, והמחקרים בשנים האחרונות מדברים על זה שכדאי ומומלץ להפריד פרוביוטיקה ממתן אנטיביוטיקה. מחקר שפורסם, כמה מחקרים שפורסמו בנייצ'ר על ידי קבוצת מחקר ישראלית, שאני באופן אישי מכירה את אחד הרופאים, הוא גסטרואנטרולוג וחוקר, עשו בעצם מחקר על נושא של נטילת אנטיביוטיקה ופרוביוטיקה, ומצאו שכדאי להפריד שבועיים אחרי סיום קורס של אנטיביוטיקה את נטילת הפרוביוטיקה. והסיבה לכך היא פשוטה. אנטיביוטיקה לרוב הורגת את כל אוכלוסיית חיידקי המעי, ולא רק חיידקי המעי, את כל פלואורת העור והנרתיק. וכאשר אנחנו לוקחים את אותה פרוביוטיקה יחד עם האנטיביוטיקה, אנחנו בעצם משתילים את אותם חיידקים לתוך הגוף שלנו, ואנחנו מונעים מהגוף לחזור לגיוון הטבעי שלו מבחינת חיידקים. אז קודם כל, אחרי נטילת אנטיביוטיקה, תתחילו בלאכול נכון. להחזיר את הגיוון של אוכלוסיית חיידקי המעי על ידי מזונות פרביוטיים ופוסט-ביוטיים. ואחר כך, 2-3 שבועות אחרי, להתחיל לקחת פרוביוטיקה. אין סיבה לקחת את זה על בסיס יומיומי באופן קבוע, אלא אם סובלים מבעיה רפואית מסוימת, ובמצבים בריאותיים מסוימים. אני חושבת שיש על זה המון המון הייפ, שלא לצורך. צריך להבין מתי עושים שימוש מושכל בחיידקים ואיזה. פרוביוטיקה של קופת חולים, יש מגוון עצום, אבל תתפלו, באוכל יש המון מזונות שהם פרוביוטיים, למשל יוגורטים אמיתיים, מכילים המון חיידקים טובים. אז תתחילו משם. רוב כבוש, שזה לא פסטורייז, זה לא מבושל, זה גם מלא, וכך כף אחד כל יום יש כל מיני חיידקים טובים, טבעי, בלי כדורים. נכון. איזה דרכים לאו דווקא טבעיים יש להורדת רמות קורטיזול? יש כדורים או ויטמינים? דוקטור יפה, השאלה אליך. כן, אני נותן דברים, אחרי אנחנו רואים שזה באמת את הבעיה, שיש יותר מדי קורטיזול, אז יש חומצת אמינו, פספטידל סירין אני נותן,
וגם יש גאבה לעזור את המוח, שיש יותר מדי אדרנלין ולא יכול להיות רגוע, B-complex, כל מיני דברים, וכמה טיפים לכל בן אדם שאנחנו יודעים בדיוק את המצב. אני לא רוצה לתת ייעוץ רפואי, מה שאני אומר פה זה לא לעשות את זה עצמכם, זה לשאול את הרופא אם זה מתאים לכם, אבל יש דברים שנותן הרגעה מיותר מדי אדרנלין, ויש דברים שבונה את הקורטיזול, או גם את ההורמונים עצמו של קורטיזול שאני נותן בצורה ביולוגית בקפסולות. אוקיי. רגע, פה היה התכתבות. אוקיי, שאלה מהוואטסאפ. לא מצליחה להשתלט על הצורך בסוכר. הגוף שלי רוצה סוכר כאן ועכשיו, במיוחד בשעות הצהריים ואחר כך שוב בערב. הייתה תקופה בעבר שהיה קל יותר ובאמת לא היה לי צורך בסוכר והמשקל שלי היה מאוזן, אבל עכשיו הכל בלגן אחד גדול והקילוגרמים נערמים עליי והתשישות חוגגת. ושאלה נוספת, אוקיי, זאת שאלה אחרת. אז אני אתחיל ואגיד שסוכר זה ממכר לכל דבר ועניין. הוא עובד על אותו מנגנון תגמול במוח, בדיוק כמו שקוקאין והרואין וקפאין וניקוטין עובדים על אותו אזור במוח. והצורך לסוכר הוא צורך בעצם ככל שאנחנו נצרוך יותר סוכר, ככה הגוף יתרגל לרמות סוכר יותר גבוהות, המוח יתרגל יותר, נכון? וירצה כמה שיותר כדי לשמר רמה גבוהה של דופמין בזרם הדם, שזה בעצם ההורמון מפתח בהקשר של מנגנון התגמול במוח. אני מבינה את המורכבות וזה מאוד קשה להיגמל מסוכר, אבל אני אומרת, וגם מניסיון אישי שלי, שהדרך הכי טובה זה פשוט לחתוך את זה בבת אחת, זאת אומרת לא לחתוך את הסוכר בהכרח מהמזונות מירקות, אלא סוכר שהוא מתועש ומזונות אולטרה מעובדים, לעבור לתזונה כמה שיותר נקייה, וזה לוקח סדר גודל של שבועיים בערך לגוף טיפה יותר להתאזן, לחשקים יותר לרדת. המנגנון הזה הוא הרבה מעבר לזה, כי יש קשר גם לנושא של תאי השומן, וליכולת שלהם לשנות את החיווט הנוירונלי במוח, אבל אני אגיד שזה פשוט להוריד, אין דרך אחרת. דוקטור יפה, יש לך מה להוסיף בהקשר של זה מהניסיון שלך? לא, אמרת טוב מאוד. איך ניתן לאבחן אצל ילדים תסמונת מטאבולית? אז קודם כל, כמו אותם מדדים שראינו בשקופית מבחינת ערכי סוכר בצום, מבחינת אינסולין בצום, מבחינת המוגלובין מסוכרר, אותו דבר גם בילדים, אפשר לראות את זה. ולצערנו הרב היום אנחנו רואים המון ילדים שסובלים מתסמונת מטאבולית כבר בגילאים מאוד מוקדמים, גם אצלם רואים את זה בהשמנת יתר, קצת לפני הסוכרת, וגם רואים את זה בהפרעות קשב וריכוז. אז ככה טיפ, אם יש לכם ילד שסובל מעודף משקל והפרעת קשב, לכו תעשו את כל הפרופיל בדיקות הזה, קודם כל לראות שבאמת אין איזשהו חשש לתסמונת מטאבולית או תנגודת לאינסולין. כמו שדוקטור יפה אמר קודם, זה באמת העומס הזה של הסוכר משבש את הפעילות המוחית ומייצר רעש, פשוט רעש במוח. אז אותן בדיקות. אוקיי, זה שעה, אני רוצה לומר תודה שכולם באים. וואו, דוקטור טני מדבר אותו לשון שאני מדבר, אבל בשפה מאוד יותר מדויק וגבוה, ובאותו זמן יש הרבה ניסיון לעזור אנשים לשמור את הסוכר באיזון וכל התופעות לוואי מזה בעור וכולי. אז זה מאוד מאוד ממליץ אם יש בעיות להגיע שם. ואני מאוד שמח שכולם באים לשמוע על האינפורמציה שאנחנו לא שומעים רגיל, אז אני מקבל את השמחה לעזור אנשים להבין איך לשמור את הבריאות ולחזור לבריאות. אז תודה רבה לכולם שבאים.
תודה רבה על ההזמנה. ירדן, תעדכני אותנו אם צריך לענות על עוד כמה שאלות. אני רואה שיש בצ'אט כל מיני שאלות נוספות. Well, אה, יש עוד שאלות, נכון. מי שיש לו עוד שאלה יכול לשלוח לאימיילים שרשומים כאן, האימייל של דוקטור טני והאימייל של דוקטור יפה, ואנחנו נשמח לענות על עוד שאלות שיש לכם. בשמחה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה, שיהיה ערב מצוין ושקט. אמן, גם לכם. ביי.